שתי נקניקיות יושבות על מנגל. אז הנקניקייה אחת אומרת לשנייה, זה מצחיק אותי. הנקניקייה אחת אומרת לשנייה, יו, אחותי, איזה חם פה. אז השנייה אומרת לה, אומייגאד, נקניקייה מדברת. די, תצחקו. אבל תצחק, תצחקו כולם. ממש, צחוק שישמעו אותו בזה. רגע, עוד לא. סיפרתי. שתי גופיות טבעו בים. אחת מהן, חולצה. אמא לאברד אותה. חולצה! שמעתי לך ככה הבנתי. יש לי הבדיחה. אם קנגורו בוגר גר אצל אמא שלו, הוא משלם לה דמי כיס? נועה, מסורת זאת מסורת, ספרי לנו בדיחה. הופה, כמו שאני תהיה לעמוד בציפיות. אוקיי. למה הוא וקרובית לא יכולים להתחתן? למה? כי הם קרובי משפחה. קרובית, קרובי. זאת הבדיחה שלי. מושלם. תודה. בחורה הלכה ברחוב עם שיער פזור, שאלו אותה למה את עם שיער פזור? אני אמרה כי חברה שלי מתה מצמא. הבנתם? צמא. טוב, אז לי יש בדיחה כמובן. איך חד קרן מגיע לפארק הירקון? על חד אופן. וואו! הבנתם? חד קרן, חד אופן. אינדיאני בא למקדונלדס ומזמין ארוחה, אז המוכר שואל אותו, לקחת או לשבת? אז מה הוא אומר לו? מה אומר לו? לקחת לשבת. הבנת? אינדיאני, שבת. הנה הבדיחה שלי. איש אחד אומר, דוקטור, אני לא רואה כלום, אני צריך משקפיים. אז הקופאית אומרת, אתה בהחלט לא רואה, זאת המכולת. בום! אמא שלי צחקה, זה הכי חשוב. כולם פה צוחקים! יש לי בדיחה. למה פיראטים הולכים לעשות ספורט? בוא נראה אם מישהו יודע. כדי להוריד את הקרס! אתה תצחק מזה, אתה נראה לי כמו אחד שתצחק, הנה. רגע, קרים, מה חשבתם? יש לי בדיחה בשבילכם כמובן. שימו לב, יש פה גם הרבה אנשים, אז לצחוק בסבבה בדיחה. אוקיי. ילד אחד ניגש בגאווה לאמא שלו, ואמר לה, אמא, אני מטעין את החלב. אז היא שאלה, למה אתה מטעין חלב? אז הוא אמר, כי יש לו רק 3%. אמא, לאף אחד לא תצחק. בעיניי זה היה נורא מצחיק. 3% אומרים. אומרים 3? אומרים 3 נע. אני דורשת צחוקים אחר כך, כל פעם אני מביכה את עצמי. עוד בדיחה כמובן, כי איך אפשר בלי? אוקיי, אתמול ראיתי את אבא שלי יושב עם בגדים של מאבטח מול הטלוויזיה, אז אמרתי לו, אבא, מה אתה עושה? אז הוא אמר לי, אני שומר מסך. תודה! בדיחות האלה. אסירה לשעבר מגיעה להופעה שלי בפארק הירקון והיא ניגשת אליי, אני מעריכה